מה יהיה? לב, מה זה לב, מה זה שכל? מה את רוצה שיהיה איתם? אוקיי, נאמר... מה זה מציק לך? מה את רוצה לשאול? לא תיאורית, לא תיאורית. מה מציק לך? מה מציק לי? הלב והשכל, מה אכפת לך מהם בכלל? ההרגשה. מה הייתה? מה הייתה? אוקיי, מה עם ההרגשה? מה, לא, מה הבעיה? מה השאלה? החוסר איזון בהרגשה. זאת אומרת, העליות וירידות בהרגשה. אין הרגשה אחידה. אוקיי, בוא נדבר על הנושא של הרגשות, בסדר? אז נדבר על זה בשני צדדים. גם על מה שהיא דיברה, על החוסר... זה לא באמת, זה לא באמת חוסר איזון, בכוונה שינויים קיצוניים מדי. כן. לא בטוח חוסר כן. איזון. כן. ודבר שני, בעצם נדבר על איך אפשר להתרגש, או איך אפשר ליצור התרגשויות, או במה תלוי התרגשות, או זה, בסדר? עכשיו, אז התשובה לשאלה הזאת היא מאוד פשוטה. רגש היא סימפטום של משהו אחר, היא סימפטום של מה? מה דיברנו? רגש היא סימפטום של הבנה. הבנה, הבנה. עכשיו אני אשים מולך אריה. אם תביני שהוא הולך לטרוף אותך, תרגישי משהו מסוים. אם תביני שהוא צעצוע והוא שומר עלייך, אז תרגישי משהו אחר. זה עובדה, זה עובדות החיים, אוקיי? את מרגישה לפי מה שאת מבינה. מה שאחרי למה את מרגישה, זה מה את מבינה. אם את מבינה שהחיים האלה קשים, רע לך. מבינה שהם טובים, טוב לך. זהו, מבינה שמישהו אוהב אותך, טוב לך. מבינה שהוא לא אוהב אותך, רע לך. זהו, תלוי בהבנה. אחרת יש קשר. יאללה, יש את הקטע של להרגיש את זה. עכשיו בוא נדבר על הבנה שגויה. עכשיו, בעיקרון... בעיקרון יש אירועים, יש תודעה, אוקיי? ויש אירועים שרצים 24 שעות ביממה. אירועים, כל מה קורה לך משהו. כן. והתודעה מבינה אותם בצורה מסוימת. מה זה אומר מבינה? מה יש להבין? למה זה קורה? האם אני רוצה את זה? האם אני לא רוצה את זה? אם זה טוב להם? זה רע לי כל מיני הבנות. אז לפי זה נוצרת החוויה. עכשיו, האם יש הבנה שגויה? אין הבנה שגויה. למה אין הבנה שגויה? בעיקרון, יש אין סוף הבנות אפשריות. כל דבר ודבר, אפשר להבין אותו באין סוף הבנות. דהיינו, כל אירוע, אפשר לחוות אותו באין סוף חוויות שונות, בעוצמות שונות. לפי כמות האופציות לפרש, זה כמות האופציות לחוות. עכשיו, מה שקורה אצלך לדוגמה, זה שאת בראש שלך לא מסונכרנת על שום, עוד לא החלטת אם המציאות הזאת היא טובה או רעה, עוד לא החלטת אם יש אלוהים או אין אלוהים, עוד לא החלטת אם את רוצה לחיות או לא רוצה לחיות, עוד לא החלטת אם את רוצה או לא רוצה, עוד לא, את עוד לא סגורה על זה בראש. ואז כל הזמן בחיים, מצבי רוח שלך משתנים לפי מה שאת מבינה באותו רגע. אם באותו רגע את מבינה זה, אז טוב לך, אם את מבינה זה, רע לך. אבל בגלל שהראש שלך לא מסודר, ולא הצלחת לאזן את השכל שלך, השכל עצמו לא מסודר, אז הרגשות כל הזמן משתנים. זה הסיפור. כי אם אני מסדרת את השכל בכיוון מסוים... אם היית נעולה על משהו... אם היית נעולה על משהו... בדיוק. אבל אני לא... כאילו אני מוצאת עצמי לא רוצה להיות נעולה על משהו. אז בסדר. אז יש לך שינוי. זה המצב. אז בעצם אם אני לא אגדיר... לא יודע אם לא תגדיר. אם לא תגדירי שום דבר בשכל, אז גם לא תחווי שום דבר ברגש. אם לדוגמה, אני אשאל אותך, את חושבת שהשולחן הזה טוב או לא? אם תחשבי שהוא טוב, תרגישי אהבה, תחשבי שהוא רע, תרגישי שנאה, ואם לא תגדירי, אז תהיי ניטרלית. אז לא תחווי. לא יהיה לך שינויים, אבל תהיי ניטרלית. כדי לחוות, אתה צריך להגדיר משהו, אתה צריך בסוף להחליט, זה טוב או לא טוב, אני רוצה או לא רוצה, אחרת אתה בניטרלי. מה הבנת? מה שאלת ומה זה ענה לך? שאלתי לגבי התנודות בהרגשה, מה המקור שלהם. אז בעצם מה את מבינה? אוקיי. אוקיי, מסכימה לו. שבעצם כמידת הבנתי, כמידת הבנתי את הסיטואציה, כמידת ההבנה שלי... לא כמידת. ההבנה זה לא משנה כמה את מבינה, משנה מה את מבינה. אוקיי. לא, את תמיד מבינה ב-100%, שאלה מה את מבינה כרגע. אוקיי. זה לא שאם תביני ככה, תחביא ככה, ואם תביני... לא, לא. זה לא משנה כמה תביני. מהות הבנה. מה הבנת? מה הבנת? לפי מה שהבנתי, כך בעצם אני חווה את ה... כך ההרגשה בעצם נדה ונדה. נדה עולה ויורדת, ובעצם לי אישית, בגלל שאני לא נעולה... לא סגורה על עצמך. אז אני בעצם חווה המון רגשות עולים ויורדים. עכשיו, למה יש אנשים שיש להם פחות שינויים במצבי רוח? לא בגלל שהם סגורים על עצמם.
בוא נחכה, אלא נחכה שיעבור הסירן. עכשיו, למה יש אנשים שיש להם פחות תנודות במצבי רוח? זה לא שהם יותר חכמים ממך, זה לא שהם הגיעו לאיזה הערה. אלא שהם יותר, נגיד, הם נגיד הם לא חוקרים את המציאות, אוקיי? ואז בראש שלהם יש קונספט שאומר משהו מסוים, והם לפי זה הם זורמים עם המחשבה, ולפי זה החווה שלהם זורמת. אבל את, בגלל שאת בן אדם שחוקר ובודק וזה וזה וזה, אז בתוכך התפיסת המציאות שלך משתנה כל הזמן. עכשיו, זה בתת מודע שלך גם משתנה. יכול להיות שבבוקר את קמה, את אומרת, הנה, אותו חדר, מה אני מרגישה פתאום דיכאון, פתאום שמחה, פתאום... אבל בתת מודע שלך, בלילה יכול להיות שבשישן פתאום מתחלף לך איזה מחשבה, ופתאום עוד מחשבה. יכול להיות שבאותו שעה מתחלף לך מחשבות. זה העניין. עכשיו, אם נמאס לך מזה, ואם נמאס לך, אז את צריכה להגיע להכרעה. צריכה לגלות למה אני מרגישה את זה, האם זה נכון או לא נכון. ואם תלכי לנכון או לא נכון, למוחלט, אז יצאת, לפחות לא הנחת התמודתיות. אם ההבנות שלך הן יחסיות, דיינו, אני מבינה שככה, אבל אולי לא ככה. אז מחר יבוא לך היפוך, אחר יבוא לך היפוך, אחר יבוא לך היפוך. אבל אם את אומרת, חלס, עכשיו, זה ככה או ככה, מוחלט, סגור, סופי, אז אם תגיעי לסגור סופי, אז המצב רוח שלך ינהל, אפילו רק דיכאון וזהו. רק מצב רוח וזהו, אבל לא יתחלף לך כל הזמן. עכשיו הייתי בטוח. שנייה, שנייה, מה אתה רוצה להבין? התכוונת שנניח, בגלל שהיא חוקרת איזה שלך מידות, לעומת מישהו שהוא למשל הולך לצבא ואחרי זה מטייל ואחרי זה לומד כי ככה החברה עושה... לא משנה מה הוא עושה, משנה מה יש לו בראש. כן, ומישהו שפשוט לא חוקר יותר מדי, שהוא הולך ככה... כן, שלא ראש קטן. כן, ראש קטן, משהו כזה. למרות שגם הוא יכול להיות שיש לו מלא תנודות במצב רוח. בסוף זה מתעורר, מתישהו. עכשיו, יכול להיות גם בן אדם שכן חוקר, והוא הגיע לאיזו הבנה שכל זמן שאין לו ספקות לגביה, אז הוא חווה את המציאות דרך הפרספקטיבה הזאת. נגיד שבן אדם עשה התבוננות והגיע למסקנה שהוא הצופה. אני רק מתבונן. העד. אז עד שזה לא יתחלף לו בראש, אז החווה שלו תהיה חווה של צופה. אבל יום אחד הוא הגיע למסקנה, שגיד, רגע, אבל לא רק הצופה, רגע, אבל גם כצופה רע לי, או זה, ואז יתחלף לו גם ה... עכשיו בוא ניקח את זה למקום יותר מעניין. אוקיי? אנשים בסופו של דבר מחפשים הנאות. נכון, על מה הם ישלמים כסף? על הנאה, אומר, נתן לי ליהנות. עכשיו, איזה הנאות אנשים מחפשים? אנשים מחפשים בעקרון ריגושים. הוא רוצה משהו שירגש אותו. עכשיו, מישהו שראה הכל, נגיד היה בעולם, ולמה אנשים נגיד תשים לחול וזה וזה? הוא אומר, אני רוצה להרגיש משהו חדש. הוא אומר, מה, לא באמת אכפת לי לראות את זה. הוא רוצה לחוות משהו חדש, משהו שירגש אותי, משהו. עכשיו, מי שכבר חווה הכל נגיד, אז מבחינתו, אפילו להרגיש רע זה משמח אותו, אם זה חדש. זאת אומרת, אפילו תן לי איזו תחושה רעה רק שיהיה משהו חדש. כי השעמום הוא יותר קשה מהכל. עכשיו, זה אנחנו מסכימים על זה? עד כדי כך שיש כאלה שחושבים שאלוהים ברת עולם כי שעמם לא. אוקיי? עכשיו, מה אני מנסה לומר? עכשיו, מה אני מנסה לומר? עכשיו, יש דרך איך בן אדם יכול ליצור התרגשויות וריגושים. יש דרך. מה הדרך? מה היגיון אומר? אם בן אדם אומר, אני רוצה, רבי נחמן אמר פעם, כל המורים הרוחניים הגיעו לאיפה שהגיעו ונעצרו שם. אבל אני, כאילו שרבי נחמן דיבר על עצמו, אמר, אבל אני כל רגע ורגע עולה מדרגה לדרגה. אני נהיה אחד חדש בכל רגע, והוא אמר, אם הייתי יודע שברגע הזה אני אותו אחד של הרגע הקודם, לא הייתי רוצה להיות קיים. אם הייתי יודע שעכשיו אני חווה את המציאות כמו קודם, תמחק אותי, זה איקס, לא רוצה, אין, זה לא מעניין אותי בכלל, העולם. עכשיו, ואז השאלה נשאלת היא, איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שכל רגע הוא יחווה משהו חדש, אני לא מתחייב על טוב או רע, אבל חדש. אף פעם לא היית שם, משהו חדש, חדש. מה אתה אומר? מה אתה מבין? מה ההיגיון אומר? שהוא צריך לשנות את הפירושים. שהוא צריך לשנות את הפירושים, נכון. כי אם החוויה היא תוצאה של הבנה, אז אם ההבנה היא קבועה, אז גם החוויה היא קבועה. ואם ההבנה משתנה, אז החווה משתנה. עכשיו, הבן אדם שואל, אבל איך אני יכול להחליף את ההבנה? מה אני אחליף את ההבנה? מה אני צריך להבין אחרת? מה אפשר להבין אחרת? עכשיו, יש בשורש, יש כאילו הבנות שלא משתנות אצל הבן אדם. יש כאילו, יש לו הבנות שמשתנות. נגיד בחיים, כשהוא היה צעיר, הוא היה שמאלני, אחר כך הוא ימני, אחר כך הוא ניטרלי, היום הוא חושב צריך לשחרר, אחר כך הוא לא צריך לשחרר, שיש לו איזה חילופים, הבנות. אבל יש הבנות בסיסיות שלא משתנות. נגיד, ההבנה שהחיים טובים,
זה כמעט לא משתנה. שקדושת החיים, נגיד, זה הבנה מאוד פנימית, שבן אדם כמעט לא חווה את ההיפוך שלה. לבן אדם לא חווה שמחה ממוות, נגיד. יש כאילו, או נגיד, הבנה שמה שהחושים שלי אומרים לי זה נכון. זה נגיד הבנה שהיא... ממתי שנולדת כמעט, עד מתי שתמת, זה הבנה קבועה. עכשיו, נגיד, ילד שנולד, ילד, יש עוד משהו, נגיד, ילד שנולד, נגיד שתראה לו פה כדור, ואחר כך תיקח את הכדור לפה, הוא לא ידע שיש פה כדור. נגיד, ילד שמכניס את הרגל שלו לנעל, הוא לא יודע שיש לו רגל, הוא רואה רק נעל, אוקיי? אז אומרים לו, לא, אתה רואה את הכדור, הוא עדיין נמצא גם מאחורה. עכשיו, זאת אומרת, משנים לו בראש כל מיני תבניות, ואז הוא כאילו נשאר עם זה. יש הבנות מאוד בסיסיות, נגיד שצובטים אותך, זה אתה. זה כאילו הבנה שלא מתחלפת בעיקרון, זה כאילו הבנה, ממתי שהבנת את זה, עד מתי שאתה מת, זה נשאר. עכשיו, ההבנה הזאת, היא בעצם נועלת לך את הטווח הרגשי. אתה לא יכול להחוות חוויה שנמצאת בסקאלה מההיפוך של מה שאתה מבין. זאת אומרת, אם לדוגמה נגיד, אתה מבין נגיד שהזקה זה רע, נגיד שהיית הילד, אז זה רע, אז כל פעם שתשמע, אתה תבין שזה רע. אוקיי, סתם, אבל זה הרע, זה רע. עכשיו בוא נדבר על השוק פנימי יותר, אוקיי? נגיד, יש כאלה אומרים, לא, זה לא רע, זה לא מישהו עומד למות, זה אישה הולכת ללדת. בסדר, מה, את ההיפוך. היא הולכת ללדת מישהו שעומד למות. אותו דבר. הוא עומד למות מישהו שהולך להיוולד. אפשר להסתדל, זה ככה. לא, אבל נגיד עוד פעם, אוקיי, יש הבן אדם, כדי להשיג התרגשות, או כדי להשיג שינוי חוויה, הוא חייב לעקור או לפרק את מה שמקבע לו את החוויה. זה כמו נגיד כמו כלב שקשור בשרשרת, יש לו נגיד מרחק שרשרת של כמה מטרים. עכשיו הוא לא יכול להתרחק מעבר לכמה מטרים האלה, כאילו יש לו את הזה, אתה לא יכול לצאת, אתה מקסימום יכול עוד טיפה עם הצבא ככה, ואתה לא יכול מעבר לזה. עכשיו מה מקבע לך את החוויה? ההבנה. הדברים שאתה סגור עליהם, שיש נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם שחושב, נגיד שמה שהוא רואה זה לא באמת קיים, נניח, אז יש לו טווח חוויות אחר, יש לו טווח רגשות אחר. אבל ככל שאתה יותר בטוח בדברים, אז הטווח הרגשי שלך הוא סגור, ואז אתה בסוף נתקע במשהו, וזהו. עכשיו, אז קודם כל מה זה אומר? זה אומר שמי שרוצה לחוות חוויה חדשה, צריך לשנות... את ההבנה שלו. עכשיו, מה הסיפור שלי? לא בשביל הסיפור, אוקיי? כי סיפור זה אף פעם לא רע. זה גם לא טוב, סתם. בוא נספר סיפור. בקיצור, אני ישבתי בבית, כמו כולם, ואיך אני יכול ליהנות יותר? בסדר, זו השאלת המפתח, מה אני יכול לעשות שיהיה יותר טוב? מה אני אקנה? אולי אני צריך לקנות משהו? אולי אני אעשה מנוי לזה? מה אני יכול לעשות? מפה לשם, משם לפה, הבנתי שלא משנה מה אני אקנה, מה זה, בסוף זה יהיה אותו דבר. הבנתי, טוב, הנה קנית, יש פה, בסדר, בסוף הגענו לאותו המסקנה. אז מפה לשם, משם לפה, קרה משהו מסוים, קראתי איזה ספר, איזה משהו,